החלף אשדוד, תאונת דרכים, פתאום זה קופץ כזה לחצי שעה, זה כבר פשוט, זה נראה, אשדוד עם אולי קיצור דרך נגד צפון. בואו נראה, אנחנו נספר לכם עוד לפני סוף שעה מה קורה שם. נראה חיפה משומרת למסרק, זה עומס חדש, יש לנו גם ב-70 קצת מי שמגיע מאבליים, מטמרה, צומת אלה, מה קורה שם, מוסלבאים מכל הכיוונים עדיין, גם